בנות זה בלי טוקו, תסתכלו, תסתכלו, קרימי תחזי, תכניסי, תכניסי למכונה. דבר גדול, דבר נפלא, אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. ביקשתם כל כך הרבה בנייה בג'ל, אז הגיעה לקוחה שאצלה היה בעיה קצת עם השיוף בניגוד ללקוחה אחרת. אני לא אכנס לאיך שהיא הגיעה אליי, הציפורניים שלה היו אדומות והיא מאוד פחדה מכל שיוף, היה לי מאוד קשה, הייתי צריכה באמת לעבוד עם פצירה, עם ספונג' מאוד מאוד עדין, והפצירה לשיוף לאפס. ממש עמדתי על נקודת השבר וממש שייפתי בעדינות על מנת להנמיך אותו לאפס. היא ממש לא הייתה מוכנה לשיופים, וכמו שאתן יודעות, המקצועיות מביניכן, שהחומרים נתפסים הרבה יותר טוב, שמסירים את השומן והציפורן קצת יותר מחוספסת. אז כמובן שדילגתי על השלב של הדבקת הטיפסים ושיוף לאפס, כי השלב הזה אני בעצם לא מראה אותו פה בסרטונים, משתדלת שלא, אלא ישר קופצת לבנייה או למילוי, כי אני, כמו תמיד שאני מסבירה, אני לא רוצה שחובבת ציפורניים תיכנס לכאן לערוץ ותראה כמה זה קל וכמה זה פשוט, תקנה את החומרים, תנסה לעשות לעצמה ותעשה לעצמה נזקים. אז אנחנו קופצות ישירות לבנייה בג'ל, לאחר שהדבקתי טיפסים ושייפתי לאפס. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, עשיתי ללקוחה בנייה, הדבקתי טיפסים ושייפתי לאפס, שמתי פריימר, ומה שאני עושה עכשיו זה אני בונה לה בג'ל. אז בדיוק כמו באקריל, אני לוקחת את הכדור ומניחה אותו במרכז וזזה טיפה ימינה, טיפה שמאלה ומטפסת גם למעלה. אם חסר לי עוד טיפה, אני לוקחת עוד טיפה. אני מעדיפה לבנות עם הג'ל, לבנות אותו לאט לאט ולא לוקחת כדור גדול, מה שאני גם ממליצה לכם ובמיוחד למישהי שהיא חדשה בתחום, לא לקחת כדור גדול ולהסתבך על הציפורן שהוא גדול מדי. אני מניחה, מסובבת באוויר, משחררת את הג'ל, לוקחת אותו קצת ימינה, קצת שמאלה. אני עובדת עם מכחול קטן שמתאים לציפורניים שלה ומטפסת למעלה. בשיא אני לא צריכה הרבה חומר, אני רוצה שהיא תחזור שקוף. אני מניחה יותר את החומר במרכז הציפורן, ששם זה נקודת השבר. בגלל שהמכחול קטן, אני מגיעה בצורה מושלמת לכל פינה ואני לוחצת עליו, אז הוא נפתח גם. לג'ל יש נטייה להתכווץ וזה נורא כיף שאתן מניחות, וגם אם נוצר איזשהו חור זה מתכווץ ומתחבר. מניחה את הכדור, משחררת מהציפורן, אין מה למהר, הג'ל לא מתייבש באוויר. אוזן אוזן, מחליקה ומטפסת למעלה בעדינות. מכחול קטן, הוא מגיע לי לכל פינה. אני לא עושה כרגע את הגודלים, אני עושה רק ארבע ושולחת את הלקוחה למכונה ומתחילה עם היד השנייה. אז כמו שאתן רואות, יש כאן טיפסים, שיוף לאפס,
ובנייה בג'ל. אני חייבת לציין עוד משהו מאוד חשוב. הלקוחה הגיעה אליי כשהבקשה שלה היא שהיא לא מוכנה לשאף את הציפורניים שלה, כי הן מאוד דקות, וכמו שאתן רואות הן אדומות גם. אנחנו לא ניכנס לזה, אבל אני חייבת לציין שחסר לי כאן קצת מניקור וחסר לי עוד טיפונת שיוף, אבל עשיתי לה שיוף מינימליסטי, רק שמבחינה מקצועית לא יקרה שום דבר. ולאחר שישבנו והסברתי לה, היא אכן הסכימה, כי היא באה באמת עם מחשבה שזה בלי שיופים. אבל חשוב גם מי שצופה בסרטון שתדע שבעבודה של ציפורניים, בנייה, לא משנה אם זה ג'ל או אקריל, אנחנו חייבות לשייף אפילו מעט. למה? כי הציפורן הטבעית מפרישה שומן, וזה כל המלחמה שלנו. ולכן אנחנו חייבות לחספס, גם על מנת שהחומרים יצמדו יותר טוב. לכן החספוס והשיוף הוא הכרחי. אבל לקוחה לא מבינה את זה, ומבחינתה, אם הציפורניים שלה הן חלשות ושבירות או מתפצלות, חשוב לה באמת שלא ישייפו לה את הטבעית. זה לא יעזור כמה אנחנו נסביר. אבל לשמחתי היא הסכימה, ובאמת שייפתי, שייפתי לה מעט, וזה היה הספיק לי בשביל להניח לאחר מכן את הג'ל. אתן רואות איך אני מקרבת את הג'ל? כי לג'ל יש תכונה שהוא מתכווץ במכונה, ואז מה שנמצא פה בסי יתקדם יותר. אז אני משתדלת באמת להגיע עד כמה שניתן לסי. מניחה כדור, משחררת בתנועה סיבובית, אוזן, אוזן, בדיוק כמו שאני מראה לכם באקריל. אפשר לטפס טיפה למעלה, אפשר להוריד למטה ואז לטפס, אבל מה שחשוב שתשימו את הכדור במרכז של הציפורן, איפה ששייפנו לאפס. ועכשיו אחרי שהעליתי אותו, אני מחליקה אותו. הלקוחה רוצה בנייה כמה שיותר קרובה לטבעית, היא לא רוצה לק, היא רוצה רק את הג'ל. למכונה, להביא לי את היד הראשונה, היד שעשיתי, עכשיו אני הולכת לאגודל, ופה אני צריכה כמות יותר גדולה. יצא לי כדור קטן, אני אביא עוד כדור. לכל מי שמתחילה, אני ממליצה לבנות נכון. זאת אומרת, לא לקחת ישר כדור גדול, אלא באמת לבנות את הציפורן לאט לאט, מקסימום תוסיפי עוד כדור ועוד כדור, זה לא מתייבש, אז אתן יכולות לשחק עם זה. מה שאני לא ממליצה באקריל, באקריל אני לא ממליצה לשים עוד כדור ועוד כדור, זה גורם ערים וגבעות והרבה זמן שיופים. באקריל צריך לקחת את הכדור כמו שצריך, אבל בג'ל זה בדיוק הפוך. עד שאני לא מכניסה את היד למכונה, אני יכולה להמשיך לאבד את החומר ולשחק איתו על הציפורן, כך שבאמת ניתן לבנות את זה לאט לאט ובצורה מאוד מקצועית. אני מורחת את היתרה של הג'ל על הקצה החופשי. אתן רואות איך אני מגיעה עד למעלה. ג'ל מאוד קל לעבודה, הוא לא סמיך מדי, הוא לא נוזלי מדי, אני לא צריכה לפחד. נכניס את כל היד ותסתכלי אליי, את האגודל תעשי ככה, תרימי אותו, כי רק האור מייבש את הג'ל. תוכבי לי יד שנייה. מי שעובדת עם לד, אני ממליצה לה לא להסתמך על ה-30 שניות.
אני מאוד ממליצה לשים קצת יותר. אז אני אמשיך גם לשכבה השנייה. אני אראה לכם עוד קצת לגבי שכבה שנייה, כי הבנתם איך אני עובדת, וגם כמובן גם את הפיניש היפה, שאין הרבה מה לשאף. יש דבר באמת ששכחתי, מכיוון שעל ג'ל עוברים עם מכונה ולא משאפים, לא משאפים אותו, מאוד חשוב להקפיד קצת על העיצוב של הצורה, לתת לה עיצוב שבאמת אין לכם הרבה לעבוד על העיצוב לאחר מכן, כמה שפחות לשייף, אפילו שזה פצירה, להכניס למכונה וגם להרים את האגודל ולהשאיר אותם. ואני כבר חוזרת לכם. לבוא אותו למנכ״ל, בסדר? תודה אהרון, ביי, יום טוב. מה? לא, הוא לא מוכר. לא, מבקר בענף, תתנו לו. תודה לך, ביי. כן, ביי. זו השכבה השנייה. תראו איך הג'ל התרחק, כי הוא מתכווץ. ולכן מאוד חשוב להקפיד, לא משנה כמה שכבות שמתם, ברגע שהוצאתם את השכבה האחרונה, תסתכלו, כי אם זה מאוד יתרחק, אתם צריכות להתקרב שוב. לא לנטרלה, לפני שאתן בודקות, שהג'ל מאוד קרוב לסי, עד כמה שניתן כמובן. להכניס ולהביא לי את היד השנייה. גם פה אחרי השכבה הראשונה הוא יתרחק מהסי ואני אקרב אותו לאחר מכן. אחרי ניטרול במכונה לחספס מעט, טיפה לתת צורה יותר טבעית, כי זה מה שהלקוחה מבקשת, וזהו, ואני יכולה למרוח טופקוט. כבר בסוף
בנייה בג'ל בצורה מאוד טבעית ועדינה. היד הראשונה כבר במכונה לייבוש, כי אני מורחת ללק. מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, כי אני יודעת שהרבה ביקשו לראות בנייה בג'ל, ובקושי צילמתי לכם את הסרטון הזה, כי באמת אני לא תמיד מצליחה לצלם את הסרטון. מה עוד רציתי להגיד להם? כן, זה לא ג'ל בנות, זה לק. לי אין לקים, אבל הלקוחה הביאה לק. וואו, כמה זמן לא נגעתי בלק, זה כזה קשה, כי אני באה לעשות שוב וזה לא כזה מסתדר לי, כי זה כבר מתייבש לי ושכחתי את התחושה הזאת, כי בג'ל אנחנו משחקות ומשחקות. וואי, איזה הבדל. טוב בנות, אז תודה שצפיתן, ואם אהבתם את הסרטון אני אשמח אם תעשו לו לייק. זה הלק אגב, ונתראה בסרטונים הבאים.